שנאת ישראל בעולם, האם התחושה שלי, ואתה מומחם, אין כמוך, אתה כותב על זה עשרות שנים, ואתה בוחן את ה-BDS'ים למיניהם ולסוגיהם, את הווטרסים וכל הצדיקים שמסתובבים בעולם ואוהבים אותי באופן אישי ואותך באופן אישי, האם שנאת ישראל בעולם אכן גואה ועולה? יש בעיה, יש בעיה מאוד מאוד רצינית, כי אנחנו נמצאים בתוך איזשהו עולם שבו יש תהליך שהוא ליברלי, שזה בסדר, שהפך לפרוגרסיבי, שזה קצת פחות בסדר, והיום בארצות הברית, כל מי שמכיר את השיח והוא מתפשט לאירופה, זה כבר שיח ווקיסטי. ווקיסטי זאת אומרת הרבה הרבה יותר רדיקלי. והשיח הזה רואה תמיד את הקורבן כמי שצודק. עכשיו, לצורך העניין, הפלסטינים הם הקורבן. עכשיו, זה לא חשוב אם הם צודקים או לא צודקים. עצם העובדה שהם הצד החלש, הופך אותם לצד הקורבני המסכן. עכשיו, זה לא משנה אם הם תומכים בג'יהאד, אם הם תומכים בדאעש, אם... זה לא משנה. ופה ישראל יוצאת בבעיה. עכשיו, אין כבר שאלה של, רגע, מה הסכסוך? מה ההיסטוריה שלו? מה זה ציונות? מה זה לא ציונות? יש סיסמאות, שאנחנו קורבן שלהם, ויש תעשיית שקרים אדירה, שחלק ממנה אגב נוצר בישראל, אותה תעשיית שקרים שהופכת כל מה שעושה ישראל לפשעי מלחמה, שלא היו ולא נבראו, אבל הם ממציאים אותם. בכל מבחן אפשרי, וזה דברים שכמובן בדקתי וחקרתי, בכל מבחן אפשרי, ההתנהלות של ישראל היא הרבה הרבה יותר הומנית מה... התנהלות של צבאות אחרים במצבים דומים, צבא אמריקאי, צבא בריטי וכו'. אבל כעניין של קבע יש את בו נפעיל כללים שונים כלפי ישראל, ובו נספר שישראל היא מדינה קולוניאליסטית, מדינת אפרטהייד וכן הלאה. אנחנו סובלים מהעניין הזה, ואנחנו לא מצליחים להתמודד, וצריך לומר את האמת. יש בעיה, יש בעיה מאוד מאוד רצינית. עכשיו, לא על כל דבר, לא על כל דבר אנחנו יכולים להגן. ואני אתן את ההבדל בין דמוניזציה לבין ביקורת לגיטימית. דמוניזציה זה להפוך את ישראל לפושעת שבאומות ולהפוך את הציונות לתנועה קולוניאליסטית. לא זה נכון ולא זה נכון. מצד שני, כאשר יש ביקורת למשל על מפעל ההתנחלויות, סליחה, זו ביקורת שמושמעת גם בארץ, זו ביקורת לגיטימית, זו ביקורת שמושמעת גם על ידי אנשים רבים שרוצים את ישראל כיהודית ודמוקרטית. זאת לא דמוניזציה. לפעמים אנחנו קצת מערבבים. אז בואו נגן על עצמנו ובואו נתמודד עם הדברים הנכונים, ובואו נדע להבחין בין ביקורת לגיטימית ושיח לגיטימי לבין שיח הדמוניזציה, שהרבה מאוד מה שקרוי אצלנו ארגוני זכויות, שותפים לו, מנפחים אותו, מעודדים אותו, ואנחנו בהחלט בבעיה בעניין הזה. כאן ענית על שאלתי הבאה במקצת, בוא תרחיב. אתה זרקת קודם משפט ואמרת, אני מסתכל, אני רשמתי, שחלק מהרוע שנשפך עלינו נוצר בישראל. אז אתה קצת אמרת, ארגוני הזכויות ש... נכון, נכון. מה עוד? מה עוד? בהחלט אמרתי, תראה, כאשר מסתובבים אנשים שקוראים לעצמם, לפעמים זה נכון, לפעמים לא, חיילים לשעבר, בקמפוסים בארצות הברית, ומספרים עד כמה אנחנו, הישראלים, מבצעים פשעים, הם חלק מתהליך הדמוניזציה, הם לא חלק מתהליך התיקון, הם לא חלק מאיזשהו הליך דמוקרטי שבא ואומר, בוא נגיע למצב טוב יותר. לא, לא. הם תורמים אך ורק לדבר אחד. לאותן השקפות עולם אנטישמיות על כך שישראל והישראלים והיהודים בישראל הם חלק מאיזשהו מנגנון רשע. עכשיו, זה גם לא נכון עובדתי, זה לא שאין חריגות, זה לא שכל דבר שאומרים, למשל פעילי שוברים שתיקה, זה לא שכל דבר שהם אומרים בעולם הוא שקר, לא, זאת לא הטענה שלי. הטענה שלי היא שברגע שיש את האחוז שניים של חיילים ויש כאלה שמבצעים חריגות, הם לוקחים אותם והופכים אותם לחלון הרעבה של מדינת ישראל וסוצל, בדבר הזה הם עושים מעשה רמייה. כי את האחוז שניים והרבה יותר יש בכל צבא. כאשר אתה בא ואומר, זאת ישראל, אתה עושה מעשה שלא יעשה. אתה שותף לדמוניזציה, אתה מעודד את האנטישמיות. יש מקום לביקורת, צריך ביקורת, צריך לשפר.
אבל לצערי הרב, הרבה מאוד ארגונים בישראל, למשל, אני אתן עוד דוגמה, מי שיצא ראשון עם דוח האפרטהייד בישראל, כל ישראל, לא על השטחים, אלא על ישראל כולה, שישראל עם דוח האפרטהייד זה היה בצלם, שקר, עלילת דם נגד מדינת ישראל, לא היה ולא נברא. אבל הם מפיצים את זה בעולם, איך אפשר לומר מדינת אפרטהייד כאשר יש לך שופטים, וכאשר יש לך אחוז גבוה יותר של רופאים ערבים מאשר יהודים, כאשר יש לך יושב ראש בנק לאומי ערבי מוסלמי, ועוד ועוד ועוד. כאשר אחוז הסטודנטים הערבים בישראל בכלל עלה בצורה דרמטית מדהימה בשני העשורים האחרונים. אבל, הנה, עובדה, ברגע שאתה קוראים לך ארגון זכויות ואתה מפיץ עלילות דם נגד ישראל, זה מתקבל, זה הופך לדבר ש, וואו, זה כנראה נכון. ובעניין הזה, מחריבייך ומארסייך הרבה פעמים יוצאים ממך. טוב, אני רק רוצה להגיד לך שתדע שהמשמעות של הפסוק מחריבייך ומארסייך ממכה יצאו, כלומר... כן, שיצאו. נעיף אותם, אני בסדר. אני מקבל, אני רוצה לקבל גם את המשמעות השנייה, אבל אני גם לא רוצה לגרש מפה אף אחד. לא, אני... יצאו ממך הכוונה לפחות במובן הרעיוני. נכון, הרעיוני ואולי גם החברתי. אני רוצה לחרות ולהחזיק אחריך, מה אפשר לעשות הרבה שנים, אני לא כל כך רחוק מעמדותיך, אני רוצה לחרות ולהחזיק אחריך ולומר כך. אני אומר דבר שאני לא אוהב, אני גם לא אוהב שאני חושב אודותיו, אבל אני מסתכל עליו כעל מציאות. בעוד באים בטענות ומענות כלפי התנהגות שלנו, אני רוצה לדבר עכשיו בתוך הארץ, לא על יהודה ושומרון. בעוד מדברים על האפרטהייד הפנים ישראלי, אני שואל את עצמי, יש מדינה אחת ממדינות ערב שמצב זכויות האדם של הערבים בתוך המדינה משתווה למצב של, עם כל הבעיות, למצב של ערביי ישראל? נדמה לי שלא כל כך. דיברתי שטויות? יש פה עניין, אתה עולה על נקודה מאוד מאוד נמוכה. הרבה מאוד פעמים, אתה יודע, אני יושב ואני אספר לך סיפור אמיתי, אני יושב בהרצאה ומספר את הסיפור ואומר, תשמעו, ישראל פוגעת בחפים מפשע הרבה פחות, ואז קם סטודנט ואומר, רגע, אבל אנחנו מצפים מישראל שתפעל לפי סטנדרטים גבוהים יותר. אני אומר, תודה רבה. עכשיו, איך קוראים לזאת שיושבת לידך, אני שואל? אז למה? כי זאת הייתה מישהי שהיה עליה איזשהו סוג של כיסוי ראש. אז הוא אומר, אז היא אומרת, קוראים לי פאטמה. אז אני אומר לו, אותו סטודנט ששאל את השאלה, תראה, ברגע שאתה מצפה ממני, שאני אתנהג בסטנדרטים גבוהים יותר, אתה אומר לפאטמה, לתרבות שממנה היא באה, למדינה שממנה היא באה, אתה אומר, מכם אני מצפה לסטנדרטים נמוכים יותר. אתה יודע איך קוראים לזה? קוראים לזה גזענות. או, בלשון נקייה יותר, גזענות של ציפיות נמוכות. אבל זה בדיוק הסיפור. גם כל הסיפור של אור לגויים, הוא בעייתי במובן הזה. כי מה זה בעצם כל הסיפור של אור לגויים? אנחנו מצפים מכם ליותר. לא תודה, אני מצפה מעצמי ליותר. אנחנו מצפים מעצמנו ליותר. אני לא רוצה אבל שאחרים יגידו לי, אנחנו מצפים ממך ליותר, כי המשמעות היא, אנחנו מצפים מהשכנים שלכם, או מעצמנו, או מאחרים של ידינו, להרבה פחות. תודה רבה, לא קונה את זה.